מרקוס ט. הוסיף ואמר להם, אמן אומר אני לכם, שיש מן העומדים פה, אשר לא יתאמו מוות עד כי יראו את מלכות האלוהים באה בגבורה. אחרי שישה ימים לקח איתו ישוע את קיפה ואת יעקב ואת יוחנן. הוא העלה אותם להר גבוה לבדם והשתנה לעיניהם. בגדיו הבריקו והלבינו עד מאוד, עד כדי כך אין כובס עלי אדמות יכול להלבין בגדים. אז נראו אליהם אליהו ומשה, והם מדברים עם ישוע. הגיב קיפה ואמר אל ישוע, רבי, טוב שאנו כאן. נעשנה שלוש סוכות, לך אחת, למשה אחת ולאליהו אחת. הוא לא ידע מה לומר, שכן הוא וחבריו פחדו מאוד. והנה הופיע ענן ושחח עליהם. יצא קול מתוך הענן, זה בני אהובי, אליו תשמעון. ופתאום, בהסתכלם סביב, לא ראו עוד איש איתם מלבד ישוע. כשירדו מנהר, ציווה עליהם שלא יגידו לאיש מה שראו, עד אשר יקום בן האדם מן המתים. הם שמו ליבם לדבר וחקרו בינם לבין עצמם מה פירוש לקום מן המתים. שאלו אותו, מדוע אומרים הסופרים כי אליהו צריך לבוא תחילה? השיב להם, אליהו אמנם יבוא ראשונה וישיב את הכל. ואיך כתוב על בן האדם שיסבול הרבה וימאסו בו? ברם אומר אני לכם, כי אכן בא אליהו ועשו בו כרצונם, ככתוב עליו. כאשר הם באו אל התלמידים, ראו עם רב סביב להם, וסופרים מתווכחים איתם. כל ההמון, ברגע שראו אותו, תמהו מאוד ורצו אליו, וברכוהו בברכת שלום. שאל אותם, על מה אתם מתווכחים איתם? השיב לו אחד מן ההמון, רבי, הבאתי אליך את בני אשר רוח אילמת בקרבו. בכל מקום הרוח אוחזת בו ומפילה אותו, והוא מעלה קצף, חורק שיניו וגופו מתקשה. אמרתי לתלמידיך שיגרשו אותה, אך הם לא יכלו. השיב ואמר להם, אוי, דור חסר אמונה, עד מתי אהיה עמכם? עד מתי אסבול אתכם? הביאו אותו אליי. הביאו אותו אליו. ראתה הרוח את ישוע ומיד זעזעה את הילד. הוא נפל ארצה, מתגולל ומעלה קצף. שאל ישוע את אביו, ממתי זה קורה לו? השיב, מקטנותו, ופעמים רבות גם הפילה אותו על אש ולתוך מים כדי להמית אותו. אבל אם אתה יכול לעשות משהו, רחם עלינו ועזור לנו. אמר לו ישוע, אם אתה יכול, הכל אפשרי למאמין. מיד צעק אבי הילד ואמר, אני מאמין, עזור נא לי בחסרון אמונתי. כשראה ישוע המון עם רצים ומתקבצים, גער ברוח הטמאה ואמר לה, רוח אילמת וחרשת, אני מצווך, צאי ממנו ואל תיכנסי בו עוד. היא צעקה, זעזעה אותו מאוד ויצאה. הוא היה כמת, ורבים אמרו שהוא מת. אחז ישוע בידו, הקים אותו והוא קם. כשנכנס ישוע הביתה, שאלו תלמידיו ביחידות, מדוע לא יכולנו אנחנו לגרש אותה? השיב להם, המין הזה אינו יכול לצאת, אלא בתפילה. יצאו משם ועברו דרך הגליל. הוא לא רצה שזה יוודע לאיש, שכן לימד את תלמידיו ואמר להם, בן האדם יימסר לידי אנשים ויהרגוהו, ושלושה ימים אחרי שיהרגוהו, יקום. אך הם לא הבינו את הדבר ופחדו לשאול אותו. הם באו לכפר נחום, וכשהיו בבית שאל אותם, על מה התווכחתם בדרך? שתקו ולא ענו, שכן התווכחו בדרך זה עם זה, מי הגדול שבהם. ישב וקרא לשניים עשר ואמר להם, מי שרוצה להיות ראשון יהיה אחרון לכל ומשרת לכל. לקח ילד והעמיד אותו ביניהם, חיבק אותו ואמר להם, כל המקבל ילד אחד כזה בשמי
אותי הוא מקבל, והמקבל אותי אינו מקבל אותי, אלא את אשר שלחני. אמר לו יוחנן, רבי, ראינו איש מגרש שדים בשמך שאיננו הולך אחרינו, ומנענו בעדו, כי אינו הולך אחרינו. אמר ישוע, אל תמנעו בעדו, כי אין איש אשר יעשה גבורה בשמי ומיד יוכל לדבר עליי רעות. כי מי שאינו נגדנו, איתנו הוא. כל המשקה אתכם כוס מים משום היותכם של המשיח, אמן אני אומר לכם שלא יובד שכרו. וכל המכשיל אחד מן הקטנים האלה המאמינים, מוטב לו שתונח אבן ריחיים על צווארו ויושלח לים. אם ידך תכשיל אותך, קצץ אותה. מוטב לך לבוא לחיים גידם, מאשר לבוא עם שתי ידיים לגהנום, אל האש אשר לא תכבה. ואם רגלך תכשיל אותך, קצץ אותה. מוטב לך לבוא לחיים קטע, מאשר להיות מושלח לגהנום עם שתי רגליים. אם אינך תכשיל אותך, עקור אותה. מוטב לך לבוא למלכות אלוהים עם עין אחת, מאשר להיות מושלח לגהנום עם שתי עיניים, במקום אשר תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. הן כל אחד יומלח באש. המלח טוב הוא, אך אם תובד לו מליחותו, כיצד תשיבו לו את העמו? יהיה מלח בקרבכם, ויהיו בשלום זה עם זה.